אז ערב טוב, אני נועה סטולמן מהשירות העירוני לבני משפחה מטפלים בעיריית ירושלים. השירות העירוני שם פוקוס על בני המשפחה המטפלים עצמם ופועל במספר מישורים. במישור הפרטני נותן הכוונה וליווי פרטני, מיצוי זכויות, מידע, תיווך לגורמים מטפלים. במישור הקבוצתי והסדנאי הרבה מאוד קבוצות תמיכה שונות בזום, בפרונטלי, עם הדגשים שונים, הרכבים שונים לאוכלוסיות שונות ומותאמות. ובמישור הקהילתי ערבי מידע, גם שכונתיים, גם עירוניים, וגם הרצאות כמו שאנחנו עושים בערב זה. המסר שלנו בעיקר לא להיות לבד. הערב יש לנו בעצם מפגש מיוחד שמתקיים במסגרת יום המודעות לטיפול הפליאטיבי והעדפות טיפוליות. משרד הבריאות והג'וינט יצאו בקול קורא כדי להעלות את המודעות לנושא החשוב הזה של הטיפול הפליאטיבי, שהציבור פחות מכיר וחשוב מאוד שידע. אז עיריית ירושלים ורשויות נוספות הרימו את הכפפה ונענו לקול קורא, והנה אנחנו פה במסגרת מספר פעילויות שיש לנו השבוע בתחום. אני רוצה להודות לשירה פוגל ולמירב חזיזה, הקולגות שלי, על כל ההובלה וההשקעה והשותפות. המפגש היום מתקיים בשותפות עם ארגון צוהר עד 120, שעוסק בתחומי האתיקה, בנושאים הנוגעים לטיפול בזקנה, הרבה מאוד מפגשים לאורך השנה, והפעם בנושא של הטיפול הפליאטיבי. אני רוצה להודות לך, הרב ירון מושקוביץ, על כל התאומים והחיבורים. המפגש היום יארך שעה, ולאחריו אנחנו כן נשאיר זמן לשאלות כמה שנוכל. אז אנחנו ממליצים לרשום את השאלות שלכם, התייחסויות, סוגיות בצ'אט, ורק בסוף המפגש, בתום השעה, בשעה 9 בערך, אנחנו נפתח ונבדוק ככה, נענה לשאלות, הדוברים יענו לשאלות. המפגש של היום יוקלט, ואחר כך אנחנו נוכל לשלוח לנרשמים את ההקלטה. ההקלטה תישלח גם בערוץ של צוהר עד 120, ככה שגם תוכלו לשמוע את הדברים שוב. לפעמים זה בהחלט נושא כזה מורכב, חשוב לשמוע אותו לאט לאט ואולי אפילו כמה פעמים. המפגש של היום, הטיפול הפליאטיבי, עוסק בשיפור איכות החיים והקלה על סבל של החולים במחלות חשוכות מרפא. מפגש זה בעצם פותח צוהר באמת לתהליך שדורש זמן. זה לא בן רגע קבלת ההחלטות, זה דורש זמן, זה דורש שיח, ולאט לאט ככה כל משפחה, כל אדם יקבל החלטות מה שמתאים לו, כל מקרה לגופו. הירושלמים שנמצאים פה איתנו יוכלו לקבל בהמשך פרטי קשר של קופות החולים, של המרפאות הפליאטיביות שיש בכל 4 קופות החולים בעיר ירושלים, ובהחלט כדי שהדברים יוכלו להיות יישומיים, ואחרי שתשמעו היום על החשיבות של תכנון בנושא הפליאטיבי, תוכלו גם באמת להתקדם צעד ולעשות את הייעוץ בין היתר עם המרפאות הפליאטיביות. אז החלק הראשון, אנחנו נשמע את דוקטור אדיר שאולוב, מומחה ברפואה פנימית וטיפול תומך, מהמרכז הרפואי הדסה, על עקרונות הטיפול הפליאטיבי, ובחלק השני הרב יובל שרלו על אתגרים האתיים, משפחתיים והלכתיים. אז אני מודה לשניכם, ואנחנו נתחיל איתך, דוקטור שאולוב. מהו הטיפול הפליאטיבי, מה עקרונות הטיפול? תודה. אז קוראים לי אדיר, אני רופא בהדסה עין כרם. בתפקיד העיקרי שאני המטולוג, מתעסק בעיקר בסרטני דם, ובתפקיד המשני רופא פליאטיבי, ואני אנסה בזמן הקצר שיש לי להסביר קצת על עקרונות בכלל מה זה טיפול פליאטיבי, מושג שזר אני חושב לרוב האנשים. אז שבוע שעבר העברנו קורס הזה בבית ספר לרפואה, והתחלנו מהעובדה המפתיעה של אנשים צעירים שישבו אז בעולם, שבסופו של דבר כולנו מתים.
זה נשמע אולי לא מפתיע במיוחד, אבל למי שעוסק ברפואה ולומד ברפואה, זה לא חלק מתוכנית הלימודים. אנחנו לומדים על המון דברים מעניינים שאנחנו יודעים לעשות. אנחנו יודעים לעשות טיפולים מורכבים, אנחנו יודעים לעשות ניתוחים מורכבים. כשהאיברים כושלים, אנחנו יודעים להחליף אותם בכל מיני צורות, בין אם זה בדיאליזה, בין אם זה בהנשמה. מה שאנחנו לא לומדים הרבה, זה שבסופו של דבר, כל הכלים הנורא מתוחכמים האלה, שאנחנו התקדמנו איתם ב-150 שנים האחרונות, באיזשהו שלב מפסיקים לעבוד. ואז השאלה היא, מה חשוב לאנשים באמת בסוף החיים? איך הם רוצים לסיים את החיים שלהם, בהנחה שאין לנו דרך להאריך את חייהם עד אין סוף. וזה מחקר מעניין שנעשה בארצות הברית, שבו ראיינו אנשים עם מחלות אה, חשוכות מרפא. יש פה שלוש קבוצות, קבוצה אחת זה חולי דיאליזה. אנחנו לא רגילים לחשוב על זה כמחלה מסכנת חיים, אבל במיוחד בדיאליזה שעל רקע סכרת, מדברים על תמותה של מעל 50% תוך שנתיים. חולים מ-HIV איידס, פה תסתכלו על השנה, זה 1999, היה ברור מאליו שזו מחלה חשוכת מרפא. והקבוצה השלישית, חולים שנמצאים באשפוז סיעודי. אנחנו יודעים שזו התחנה האחרונה לחלק גדול מהם. ושאלו אותם בראיונות מה חשוב להם, מה חשוב להם בשלב הזה בחיים שלהם. אני כל פעם מופתע לראות פה את התוצאות. שימו לב, בשורה האחרונה, אז 22% דיברו על זה שהם רצו טיפול לכאב ולסימפטומים נוספים. נראה לי שזה מובן מאליו לכולנו. אבל היה הרבה יותר חשוב להם דברים אחרים, כמו להקל על העומס על בני המשפחה, להשיג תחושת שליטה בחיים שלהם, כמה שליטה אפשר כשיש לך מחלה חשוכת מרפא, לחזק מערכות יחסים עם אנשים אהובים עליהם, להימנע מהערכת גסיסה שלו לצורך, כל הדברים האלה באחוזים הרבה יותר גבוהים, 60%, 38%. והמערכת הרפואית צריכה לשאול את עצמה כמה זמן אנחנו עסוקים בלנסות לתת את הדברים האלה שכל כך חשוב לחולים בסוף החיים, שבמציאות אנחנו עסוקים הרבה פעמים בטיפולים טכניים שאולי לא נותנים את איכות החיים שהם מבקשים. הרבה פעמים יש תחושה שאנחנו מסוגלים לתת יותר זמן, אבל לאו דווקא זמן שהוא איכותי, שבעזרת טיפולים אגרסיביים אנחנו יכולים לגרום למעט הזמן שנשאר להרגיש הרבה יותר ארוך מזה, במחיר שהרבה יותר סבל. אז אני רוצה בקצרה להסביר מה זה גישה פליאטיבית ועל עקרונות טיפול ברפואה פליאטיבית. אני מתנצל רק שאני צרוד, מקווה שזה ישתפר. אז אלה הגדרות ארגון הבריאות העולמי. ארגון הבריאות העולמי קובע שגישה פליאטיבית, שימו לב, זאת גישה, זה לא רפואה, נכון? קרדיולוג לא יציג את עצמו כאיש עם גישה ללב. רופא ריאות, אין לו גישה לריאות, הוא רופא של ריאות, אבל פה ההבדל הוא בגישה, כי הגישה הטיפולית ברוב מקצועות הבריאות היא גישה של הארכת חיים, ופה הגישה היא לשיפור איכות החיים. זה לא אומר שאני לא מעוניין בהארכת החיים, זה אומר שהמוטיב המרכזי, הדבר שאני מתרכז בו, הוא שיפור איכות חיים. ולמי אנחנו משפרים איכות חיים? שימו לב, ארגון הבריאות העולמי מאוד מדייק בלשונו, של חולים ומשפחות. למה? בין השאר כי אי אפשר לשפר איכות חיים של חולה בצורה עצמאית. הוא מגיע מתוך יחידה, הוא מגיע מתוך משפחה. ומעבר לזה, אנחנו גם יודעים שאם אנחנו לא מטפלים בבני המשפחה של חולים, בסוף הם יהיו החולים הבאים שלנו. אנשים שסובלים מאבל פתולוגי בעקבות מות אדם קרוב, סובלים יותר מסכרת, יותר ממחלות לב, יותר מיתר לחץ דם, ואפילו יותר ממחלות גידוליות. ובמי מטפלים? אם פעם חשבו שטיפול פליאטיבי הוא האנשים שנמצאים על סף המוות, אז היום אנחנו יודעים שטיפול פליאטיבי עומד לאנשים שעומדים בפני מחלה מסכנת חיים. גם אם זו מחלה שאנחנו מצפים שיבריא ממנה. עצם העמידה מול מחלה מסכנת חיים דורשת התייחסות גם לאיכות החיים של המטופל. ולכן טיפול פליאטיבי מקל באמת על כאב ועל סימפטומים מטרידים אחרים, ובן אדם עם מחלה מסכנת חיים סובל מבין 4 עד 5 סימפטומים שמגדיר אותם קשה, ואומר בסולם שמעל 5 מ-10. זה כולל כאב שאנחנו לפחות שואלים לגביו, בחילות שאולי קצת פחות, עייפות וחולשה שאנחנו בדרך כלל לא שואלים, כי זה נורא מתסכל לנסות לטפל בזה, ירידה בתיאבון, דיכאון, חרדה, בלבול, המון המון מקורות סבל שונים. טיפול פליאטיבי לא עוסק במוות. אנשים נוטים לבלבל את זה עם
תנועה שלמה להמתת חסד ואותנזיה. זה לא העניין של טיפול פליאטיבי. טיפול פליאטיבי תומך בחיים, אבל רואה במוות תהליך נורמלי. המספרים פה נעלמו, ותראו לאורך השנים, 100% מאוכלוסיית העולם מתים. זה לא השתנה וכנראה לא הולך להשתנות בעתיד הקרוב. זה תהליך שכולנו נעבור בסופו של דבר, וכדאי שנתחיל לתמוך בו בצורה יותר טובה. טיפול פליאטיבי לא מתכוון לא להחיש ולא לדחות את המוות. הוא תומך בחיים פעילים ככל הניתן, הוא מרוכז בעצם בחיים, הוא לא מרוכז באיך המוות ייראה, אלא איך יראו הימים שלפני זה. ולכן טיפול פליאטיבי מסייע למשפחה להתמודד עם מחלת המטופל, גם בתהליכי האבל שאחרי הפטירה. וכדי לעשות את כל הדברים האלה, אי אפשר לעשות את זה לבד. אפשר ללכת להתמחות בחוץ לארץ בסוגי צנתור נורא מורכבים ולהביא את זה לארץ מאוד בקלות. אבל אם רוצים להביא טיפול פליאטיבי בצורה מלאה, צריך שיתוף פעולה של כל הגורמים במערכת הבריאות, מרפואה ועד סיעוד, ועד הפועל בית שנמצא בבית החולים, ופיזיותרפיה וריפוי בעיסוק וריפוי בדיבור, וכל המקצועות השונים שיש לנו, כולם צריכים לעבוד ביחד, כי כל ההיבטים שאנחנו מתייחסים אליהם הם כל כך גדולים מבן אדם אחד ומתחום מקצועי אחד. אנחנו יודעים כבר מהספרות שטיפול פליאטיבי אכן משפר את איכות חיים של מטופלים, ואם פעם חששו שהדגש על איכות החיים יגרום לקיצור חיים, יגרום לזה שלא תהיה הארכת חיים, אנחנו יודעים היום שזה לא נכון, ובחלק מהמחקרים הראו שזה אפילו מיטיב את מהלך המחלה, וזה איזשהו מאמר דגל מ-2010, עשו מה שנקרא טיפול פליאטיבי מוקדם. זה מאמר מחקר שנעשה על חולים עם סרטן ריאה, חילקו אותם לשתי קבוצות. קבוצה אחת פגשה את האונקולוג שליווה אותה מהרגע של ההבחנה. הקבוצה השנייה פגשו גם צוות אונקולוגי וגם צוות פליאטיבי שליווה אותם מהרגע הראשון. ותראו מה קרה, אלה בטיפול הסטנדרטי פה בכחול, סבלו יותר מדיכאון ויותר מחרדה, ואיכות החיים שלהם הייתה ירודה יותר יחסית לאלה שקיבלו טיפול פליאטיבי מוקדם. אבל מה שהפתיע עוד יותר, זה שהחולים שקיבלו טיפול פליאטיבי מוקדם חיו 3 חודשים יותר, ויש תרופות שנכנסות לסל הבריאות על אפקט הרבה יותר קטן מזה. ולמה זה קורה? כי אנחנו יודעים שלקראת סוף החיים, היעילות של כל הטכנולוגיות שהמדע הרפואה הצליח לפתח, הנשמה ואנטיביוטיקות מתקדמות ודיאליזה והזנה מלאכותית והחייאה, הם פשוט לא עובדים. הם לא עובדים. ככל שמתקרבים לסוף החיים, היעילות שלהם הולכת ויורדת. למרות שנותנים את הטיפול הכי טוב שאפשר, זה לא עובד. ולעומת זאת, היעילות של דברים פשוטים, כמו הקלה על כאב, כמו הקלה על קוצר נשימה, הערך שלהם רק הולך ועולה. ולכן אומר ארגון הבריאות העולמי, שאפשר ליישם טיפול פליאטיבי מרגע אבחנה. ולא משנה באיזה מחלה מדובר, ואפשר לתת אותו בשילוב עם טיפולים מאריכי חיים, זה לא בא אחד על חשבון השני. אם המודל הישן היה שנותנים טיפול מאריך חיים, ובאיזשהו שלב אומרים, טוב, אין לנו איך לעזור יותר, ועכשיו עוברים לטיפול לאיכות חיים בלבד, מה שנקרא טיפול הוספיס. היום הטיפול הפליאטיבי משולב עם הטיפול מאריך חיים מהרגע הראשון. החלק היחסי שלהם ישתנה עם הזמן. אולי בתחילת המחלה בעיקר עסוקים בהארכת חיים, ויש פחות סימפטומים ופחות סבל. והחלק של הטיפול הפליאטיבי אולי להתרכז במניעת בחילות מטיפול כימותרפי, בהקלה להתמודדות, אבל ככל שעובר הזמן, היעילות של הטיפולים מאריכי החיים, הקו הרביעי והחמישי של טיפול כימותרפי הוא פחות ופחות יעיל, החלק היחסי של הטיפול הפליאטיבי הולך ועולה, וכן, אולי הגיע השלב שיש מקום רק לטיפול לשיפור איכות החיים, ואין מקום לטיפול מאריך חיים כי אין בו תועלת. ואני מזכיר כמובן שהטיפול הפליאטיבי לא מסתיים עם המוות, הוא ממשיך לתוך שלבי האבל על מנת לטפל בבני המשפחה. אז נדבר רגע קצת על עקרונות ברפואה פליאטיבית. אז אותי לימדו שמסתכלים דרך 3 עדשות על חולה עם צרכים פליאטיביים. העדשה הראשונה היא מה הפרוגנוזה שלו, מה תוחלת החיים הצפויה לו. תכף נרחיב על זה טיפה. העדשה השנייה זה ממה הוא סובל, מה הסימפטומים שלו. והעדשה השלישית והמורכבת ביותר, שנקדיש לה את רוב הזמן, זה תכנון מקדים, או מהם יעדי הטיפול, לאן אנחנו רוצים להגיע. אז אם נתחיל לדבר על הפרוגנוזה,
לימדו אותי בבית ספר רפואה שנבא פרוגנוזה, להגיד לחולה כמה זמן יש לו, זה הדרך הבטוחה לצאת טיפש. א', כי אנחנו לא טובים בזה. ב', כי קשה נורא להעביר אינפורמציה כזאת לחולים. איך מבשרים דבר כזה? איך מספרים דבר כזה? ונכון, זה קשה וזה מורכב וזה צריך להיעשות בצורה עדינה ונכונה, וגם על פי הרצון של החולה, מה הוא רוצה לשמוע. אבל הניבוי של הפרוגנוזה, ניבוי תוחלת החיים הוא קריטי לכל החלטה רפואית שאנחנו מקבלים. אנחנו לא מכניסים חולה לניתוח גדול שההתאוששות ממנו היא מאוד ארוכה עם הציפייה שלי שהוא לא יאריך ימים, הוא לא יספיק ליהנות מהניתוח הזה. זה חשוב לא רק להחלטות רפואיות, זה חשוב נורא להתארגנויות משפחתיות. שואלים אותי כל הזמן, האם לקרוא לבן מי שנמצא בטיול הגדול מתאילנד, האם להגיד לו לחזור הביתה? האם אני נשאר הערב בבית חולים או הולך הביתה? גם התארגנויות טכניות, למי שלא חבל, לנסות לשחרר חשבון בנק של אדם שנפטר, זה סיוט ביורוקרטי, משהו שאפשר בחתימה פשוטה לעשות בעודו בחיים. אבל יותר חשוב מכל זה, אנחנו יודעים שכבני אדם, אנחנו לא חיים בתודעה שאנחנו הולכים למות כל יום. אנחנו משאירים דברים פתוחים. יש מעגלים שאנחנו משאירים שאנחנו צריכים לסגור אותם ורוצים לסגור אותם. אנשים שלא הספקנו להם להגיד להם שאנחנו אוהבים אותם. סליחה שלא הספקנו לבקש. בלי שאנחנו נותנים לחולים הזדמנות לעשות את הדברים האלה, אנחנו גוזלים מהם את האופציה לסגור את המעגלים האלה. זה פרויקט גדול באנגליה, שבו הסתכלו על העבודה של רופא משפחה סטנדרטי. אמרו בעצם, איך נראים החולים שלו? כ-20 מטופלים של רופא משפחה נפטרים בשנה. וממה הם נפטרים? החלק המאוד קטן פה שאתם רואים, זה מוות פתאומי. לצערי הרב, אנחנו חווים בשנה וחצי האחרונות המון אירועים של מוות פתאומי. מטראומה, ממלחמה, בעבר הרחוק אנשים היו מתים מזיהומים קשים, תוך זמן מאוד קצר. היום זה חלק מאוד קטן מהמקרים. רוב החולים מתים ממחלות כרוניות, מחלות ממושכות, שאנחנו יודעים לאן הם הולכים מראש. כשליש מתים מסרטן, שליש מאי ספיקת איברים, אי ספיקה נשימתית, אי ספיקת לב, אי ספיקה כלייתית, וכשליש מתים מדמנציה או שבריריות יתר, שאני מתכוון שבריריות מהחולים שמבוגרים, שנשאר להם כל כך מעט רזרבות, כל כך מעט מלאי גופני כדי להתמודד עם כל דבר קטן, זה בעצם סוג מחלה בפני עצמו. וכל אחד משלושת המחלות האלה, יש לו דרך אחרת שבו הוא מתנהג. חולי סרטן, בדרך כלל המצב התפקודי שלהם, לא פה בציר ה-Y, הוא יכול להיות מצוין לאורך זמן, זה המטרה של הטיפול. אבל כשאני מתחיל לראות שהמצב התפקודי יורד, החולים שנמצאים לרוב במיטה, לרוב בכיסא, בקושי יוצאים מהבית, אני כבר מבין שתוחלת החיים שלהם יחסית קצרה. אנחנו מדברים על טווח של חודשים. לעומת זאת, חולים עם מחלות אי ספיקה, כדוגמה נקרא חולה עם אי ספיקה נשימתית בעקבות עישון כבד, חולים עם COPD לדוגמה. החיים שלהם מלווים במשברים, נכון? משבר נשימתי מביא אותם לחדר מיון, פעם אחרי פעם משבר. ואתה בתור רופא בחדר מיון אומר, טוב, האם המשבר הזה הוא יצא ממנו או לא יצא ממנו, אני לא יודע, אבל אם אני מסתכל בין המשברים, גם פה אפשר לראות ירידה מתקדמת בתפקוד. לא הרי משבר של אדם שהולך לעבודה כל יום, כי הרי משבר של אדם שמחובר חמצן ולא מצליח לצאת מהבית. וככל שיש מגבלה תפקודית גדולה יותר, הסיכון בכל משבר כזה הולך ועולה. הרבה פעמים מה שמאוד עוזר לנו זה שאלה פשוטה ומוזרה, כמו שאלת ההפתעה. מסתכל על מטופל ושואל את עצמי, האם אני אהיה מופתע אם הוא לא יהיה פה בעוד שנה? ואם התשובה היא, לא, אני לא אהיה מופתע, אז אולי כדאי לשלב כבר מחשבות על גישה פליאטיבית. אולי לשלב גם את זה במחשבות שלנו. אני אדלג פה על כלים יותר מתוחכמים שיש לנו לליבוי פרוגנוזה, אבל כמו שאתם רואים פה, בעמודה הראשונה והכי חשובה זה המצב התפקודי. אדם שמוגבל למיטה או מוגבל בעצם לכיסא, סיכויי ההישרדות שלו הם הרבה יותר נמוכים מאשר מי שנמצא עם פעילות רחבת יותר. הדשה השנייה שדיברנו עליה זה ממה החולה סובל, מה הסימפטומים שלו. כמו שהזכרנו, חולים עם מחלות קשות סובלים משלל סימפטומים
זה כלי שמשתמשים בו בחוץ לארץ בצורה די תדירה, סולם פשוט של 0 עד 10. כאב, עייפות, ישנוניות, בחילה, תיאבון, קוצר נשימה, דיכאון, חרדה. אם השאירו פה מקום לסימפטום ספציפי לחולה, אולי הוא ידבר על עצירות, אולי על גרד. היה לי מטופל אחד שהתעקש לרשום פה אשתי, ולסמן כל פעם עד כמה היא מפריעה לו באותו שבוע. אבל אפשר להסתכל על זה גם על פני זמן. ולראות חולה כזה, לדוגמה, שהכאב שלו משתפר על פני זמן, אבל הוא נעשה יותר עייף, והוא נעשה יותר ישנוני, והתיאבון שלו הולך ומחמיר. משהו עובר על החולה הזה. הרבה פעמים ככה נראים חולים שהולכים ומידרדרים. בדרך כלל יש להם פחות כאב, והם סובלים יותר מעייפות וישנוניות, כאילו שהגוף מכבה את עצמו לאט לאט. והעדשה השלישית, אחרי שדיברנו על הפרוגנוזה וראינו ממה החולה סובל, זה מה התוכניות שלנו, לאן אנחנו רוצים להגיע. יעדים של טיפול רפואי, כפי שאמרתי, בבית ספר רפואה אנחנו לומדים על ריפוי, נכון? זה מה שאנחנו רוצים להשיג. לפעמים אני לא יכול להשיג ריפוי, אני יכול להשיג הארכת חיים. אבל לפעמים היעד של הטיפול יהיה הקלה על סבל. לפעמים היעד של הטיפול יהיה שיפור תפקודי. אדם שעובר שיקום, זה סבל לא פשוט לעבור שיקום, אבל המטרה הראשית שלו יהיה שיפור תפקודי. הרבה פעמים אנחנו צריכים להתפשר על אחד מהמטרות האלה. במצב האידיאלי, בן אדם צעיר, זיהום פשוט, מקבל אנטיביוטיקה, אני משיג את כל ארבעת הדברים האלה בבת אחת. הטיפול הוא מושלם, אבל לרוב, עם מחלות כרוניות, ככל שעובר הזמן, אנחנו נאלצים לעשות פשרות. וכפי שלימדה אותי המנטורית שלי, ברגע שאני נאלץ לעשות פשרות, אני נמצא בעולם של טיפול פליאטיבי. האם אני רוצה הארכת חיים בכל מחיר? האם אני רוצה הקלה על סבל? הרבה פעמים זה מתנגש. האם אני רוצה להיות בעיקר בבית? זה יכול להתנגש עם הארכת חיים. איזה חיים אני רוצה להאריך? בכל האזורים האלה המעורפלים, אנחנו צריכים את האינפוט של החולה. אנחנו צריכים להבין ממנו איזה מחירים הוא מוכן לשלם ולאן אנחנו רוצים להגיע. אנחנו צריכים לכוון את החץ שלנו שיפגע במקום כמה שיותר מדויק. הרבה פעמים מגיעים לחדר מיון עם חולה מורכב, קשה, שואלים אותם רופאים במיון באמצע הלילה, מה אתם רוצים לעשות? האם אתם רוצים שננשים אותו? האם אתם לא רוצים שננשים אותו? אלה שאלות בלתי אפשריות. ואני רוצה לטעון שאי אפשר לענות על השאלות האלה בלי לעבור תהליך. והשלב הראשון בתהליך זה מה אני יודע על המחלה שלי. הרבה פעמים אנחנו מופתעים. בני משפחה לא רוצים שנספר לאבא או אמא על המחלה שלהם, אבל הם יודעים יותר טוב ממני וממך, והם כבר יודעים הכל ומבינים לחלוטין את כל הסיטואציה. לפעמים יש חולים שקראו הכל בגוגל, אבל הם עדיין לא הבינו מה המשמעות של המחלה. אבל בלי להבין את המשמעות, קשה מאוד לקבל החלטות מה נכון בשבילך. והרבה פעמים כייעוץ פליאטיבי, השאלה הראשונה שאני שואל, זה תספר לי מה סיפרו לך על המחלה שלך. זה השלב שבו אתה מגלה המון הפתעות. אבל רק אחרי שהשארתי קו על מה הם יודעים על המחלה, אפשר לעבור לשאלה החשובה באמת, וזה מה חשוב לו. ולכל אדם חשוב דברים אחרים. יש אדם שחשוב לו נורא להיות בבית. יש אדם שחשוב לו מאוד להיות עצמאי. יש אדם שחשוב לו להאריך את חייו עד כמה שרק אפשר. זה תלוי בעולם הערכים, זה תלוי בעולם הדתי, זה תלוי בעולם החברתי, זה תלוי מאיפה הבן אדם מגיע, מה חשוב לו, וזה גם משתנה עם הזמן. אנשים שמאוד חשוב להם עצמאות, אחרי שמתרגלים למידה מסוימת של חוסר עצמאות, אולי זה קצת פחות חשוב להם. אולי המצב הרפואי יכול לשנות את הדעה שלהם. אבל רק אחרי שאני יודע על המחלה, ואני יודע מה חשוב לי, אני יכול לעבור לשאלה הבאה, וזה מה היעד שאני רוצה להשיג אותו. האם אני רוצה להיות בבית? האם אני רוצה להאריך חיים עד כמה שניתן ולא משנה באיזה מחיר? מה המחירים שאני מוכן לשלם כדי להשיג את היעד שלי? אני רוצה להאריך חיים, אבל באיזה מחיר? האם במחיר של אשפוז לחודשיים? בעולם שלי, בהשתלת מח עצם לדוגמה? האם אני רוצה להיות בבית, אבל באיזה מחיר? האם זה במחיר של סבל? כי אי אפשר לטפל מספיק טוב בבית בסימפטומים שממנו אני סובל? זה שלב שבו אני צריך לנהל איזשהו משא ומתן, למצוא את היעדים
שהכי מתאימים לחולה, שהכי מתאימים למה חשוב לו, והכי קשורים בעצם למה בעצם המחלה שלו מאפשרת, כי לפעמים אנשים רוצים לקבוע יעדים שהם לא פרקטיים. אם האדם עם מחלה חשוכת מרפא, אם היעד שלו הוא ריפוי, משהו טעינו בהסבר על מה אני יודע על המחלה שלי. אבל רק אחרי שעברתי את כל שלושת השלבים האלה אפשר להגיע להחלטות. איזה טיפול אני רוצה? איזה טיפול הכי ישרת את היעדים שאני רוצה להשיג אותם? ואם הם לא משיגים את היעדים, אין בהם תועלת. ואני מסכים מאוד עם מה שנאמר פה מקודם, כל התהליך הזה של הנחיות מקדימות, או קביעת החלטות, איך אנחנו רוצים לנהל את החיים בכלל, ולנהל בעצם מחלה קשה עוד יותר מזה. זה לא תהליך של הסכמה מדעת, זה לא תהליך משפטי. זה יכול להסתיים בזה שאני מקבע את ההחלטות שלי בטופס. אבל הטופס הוא לא הדבר החשוב, מה שחשוב הוא התהליך שאני עובר. זה גם לא תפריט של טיפולים, זה גם לא משהו שאפשר להחליט אותו בשיחה חד פעמית. זה תהליך מורכב, שבו אני חושב על מה חשוב לי, אני חושב על מה היעדים שאני רוצה להשיג אותם. בדרך כלל זה תהליך שדורש תקשורת, על מה עולם הערכים שלי, מה הרצונות שלי. תהליך שבתקווה אני משתף איתו אנשים שקרובים אליי, כדי שהם ידעו מה חשוב לי. ולפעמים בסוף תהליך כזה אני אקבע את זה בטופס, או בבחירה במישהו שיוכל לדבר בקולי, במידה ואני לא אוכל לעשות את זה. אבל אני מזכיר שטפסים וייפוי כוח, כל הדברים האלה הם תקפים רק שאי אפשר לדבר עם החולה עצמו, צריך תמיד לדבר עם החולים. אז תודה על הזמן, אני רוצה לסיים במילות האלמותיות של היפוקרטס, שתפקידו של הרופא הוא לרפא לפעמים, להקל לעתים קרובות, אבל לתמוך תמיד. תודה על הזמן. תודה רבה רבה, דוקטור שאולוב. אני חושבת שאומנם בזמן קצר, אבל הצלחת באמת להראות לנו שמדובר באמת בגישה שלמה, ואני אגיד שמה שלי ככה מאוד ברור מההרצאה שלך, שהראייה של האדם היא מאוד הוליסטית. זאת אומרת, באמת גם מה המחלה, מה רצונו, מה היעדים, ובאמת לעצור, לעשות איזושהי התבוננות שלוקחת את כל הממדים האלה בחשבון, ובהתייעצות בעצם עם הגורמים הטיפוליים, לחשוב מה נכון לכל אדם בפני עצמו. אז תודה רבה רבה לך. אנחנו נעבור עכשיו לחלק השני של הרב שרלו, ואני אגיד שהיום במקרה או לא במקרה, הייתה לי שיחת טלפון מבת משפחה מטפלת שהייתה אצלנו בכנס שקיימנו בנושא הזה השבוע, בתחילת השבוע. היא התקשרה והיא אמרה שתודה רבה על כל המידע וכמה זה חשוב, הבנתי גם על הטפסים שאפשר למלא, אבל איך אני עושה את זה, איך אני מתמודדת עם זה, איך אני מחליטה החלטות שקשורות להורים שלי, איך אני אולי מחליטה החלטות שקשורות לאריכות ימים, גם אם זה מה שהאימא או האבא רוצים. אז אני חושבת שזה מאוד המחיש שהתהליך מעבר לחלק הרפואי וההוליסטי שלו גם באמת מתייחס הרבה מאוד להיבטים הרגשיים, ובהקשר הזה הייתי מאוד רוצה, הרב שרלו, שתתייחס ככה להיבטים הרגשיים, האתיים, כי בסופו של דבר הידע הוא שלב אחד, אבל אני מרגישה שצריך עוד שלב נוסף כדי שאנשים יוכלו להיכנס ולעשות את הבירור. שלום וערב טוב לכולם, ותודה שכולנו פה ועוסקים באמת באחת השאלות הרגישות ביותר שקיימות והמסובכות ביותר שקיימות. כבר קהלת חתם את ספרו בעולם שבו מתברר לנו יש בהחלט תהליכים של היפרדות מן העולם איטיים, עד אשר לא תחשך השמש והאור והירח והכוכבים, ושבו האבים אחר הגשם, ביום שיעזו שומרי הבית, השיניים, והתעוותו אנשי החיל, ובטלו הטוחנות, כי מאתו העיניים, וכדומה וכדומה, והוא מתאר את התהליך הזה כתהליך ארוך. הדבר העיקרי, הראשוני, בסוגיית בני משפחה מטפלים, זו העובדה שאנחנו עוסקים בדמנציה או בעניינים שכאלה, אם זה בני משפחה מטפלים, בתחום הזה שזה יכול להיות עשרות שנים. שנים רבות עם המון השלכות
כמו שאמרת, רגשיות, המון השלכות אתיות, המון השלכות משפחתיות וזוגיות, ולכן אני רוצה להתחיל משם. אני עוד מעט אתקרב לסוף החיים, אבל אני רוצה להתחיל קודם כל מהמקום המאוד מאוד רחוק, שבו אנחנו נמצאים עוד עשרות שנים לפני האתגרים של סוף החיים. אנחנו מדברים על טיפול ארוך, רובו הגדול במסגרת המשפחה. לפעמים הוא מופיע כשקיעה בכיסא, לפעמים להפך, בכוחניות, באלימות, בהתפרצויות, בעליות ומורדות, והבעיה הקשה ביותר שיש לנו היא חוסר יכולת לקבל ממנו מידע, אם יש לו דמנציה. עכשיו, לא כל בני משפחה מטפלים עוסקים בזה, אבל בדרך כלל שם נמצאת הסוגיה העיקרית. אנחנו לא יכולים לקבל ממנו מידע לא על מצבו, כלומר, מה הוא מרגיש? הוא רעב, הוא כואב לו, חם לו וכדומה, ולא על רצונו, מה אתה רוצה שנעשה? יש קשת עצומה של נושאים, רפואיים, התנהגותיים, משפטיים, כספיים, במישור הדתי, קיום מצוות עשה, לא תעשה וכדומה. כלומר, אנחנו בהחלט נמצאים במצוקה מאוד גדולה, וגם במצוקה שלנו. העובדה ההורים שלנו כבר לא מזהים אותנו, היא פוגענית. העובדה שנוזפים בנו שלא היינו שם אתמול, אבל היינו שם אתמול ושלשום ולפני 3 ימים, היא כואבת גם לנו. כלומר, הסיפור הוא סיפור מאוד מאוד משמעותי. ויש הרבה מאוד שאלה. אוטונומיה, למשל, שאלה קלאסית שאנחנו מקבלים, תכף נראה מי זה אנחנו. אבא, האם מותר לנו לתת לא רטלין, אבל תרופות הרגעה בלי הסכמתם, כדי להרגיע? זה אסור לעשות לאדם רגיל, אבל אדם עם דמנציה או משהו כזה, איך אני מגן עליו? השאלה הכי קלאסית, יש לנו הורים מטופלים, אבל יש לנו גם בני ובנות זוג, יש לנו ילדים, יש לנו את עצמנו, יש לנו גם עבודה וכדומה. אמת מול כבוד, כלומר, האם מותר לנו לשקר לו? האם בכלל יש מושגים של אמת ושקר עוד איתו? שמירה על כבודו מול הצנעת קיומו, חובת ביקור חולים, ואפילו שאלות כלכליות. אני לא נכנס כרגע להיבטים המשפטיים. עדיין הוא אין אפוטרופוס, לא מונה אפוטרופוס, והוא היה נוהג, או היא הייתה נוהגת לתת מתנה לילדים לחנוכה, לכל נכד ב300 שקלים, ואני כרגע מטפל בכסף, האם מותר לי לעשות את הדבר הזה? הדבר העיקרי שאני רוצה לומר ככה כפתיחה לעניין הזה לבני משפחה מטפלים, בעצם 2 דברים אני אבקש לומר. האחד הוא דווקא עמדת ההלכה, שבעיניי היא עמדה אתית מאין כמותה. ותראו איך ההלכה מציגה את הדברים. ההלכה מציגה את הדברים כך: כיבוד אב ואם מצוות עשה גדולה. נאמר כבד את אביך ואת אמך, ונאמר כבד את השם מעונך. כלומר, יש כאן השוואה בין כבוד אביו והוריו לבין כבוד שמיים. כדרך שציווה על כבוד שמו הגדול ומוראו, כך ציווה על כבודם ומוראם של ההורים. אבל מצד שני, אותה הלכה אומרת, מה שמופיע במשנה בשורה למטה, אבדתו ואבדת אביו, כלומר, אם אבא שלי איבד ארנק ואני איבדתי ארנק, אבדתי קודמת. זה מאוד מפתיע, זה אפילו נראה כסותר מה שנאמר למעלה או מה שנאמר למטה. והקביעה של ההלכה מסבירה בהמשך, שלך קודם לשל כל אדם. ההלכה מכירה בצרכים שלנו, באחריות שלנו משתי סיבות. א', אנחנו אחראים גם לעצמנו, גם אנחנו בני אדם, גם אנחנו חיים, גם אנחנו בעלי צרכים, גם בנות או בני זוגנו, גם ילדינו. והדבר השני הוא שזה גם לטובת המטופלים, לטובת ההורים שלנו. אם אנחנו נהיה כל הזמן פגועים, מתוסכלים, לכודים, אם לא נקבל את מה שאנחנו צריכים לקבל, זה גם לא יפעל במובן היותר רחב, היותר גדול של הדברים. ואשר על כן זה דבר אחד שצריך לדעת במובן הכי משמעותי והכי גדול שיכול להיות. הלכה, האתיקה, האנושיות, הרגשיות, כמו שאמרת, מכירה גם
בנו. ואז צריך לג'נגל, צריך לחלק את תשומת הלב, אבל לא להרגיש נקיפות מצפון ולא מתוסכל ולא זה על כך, אלא באמת לחלק את האנרגיות שיש לנו גם לכאן וגם לכאן, ולא לחשוב שאנחנו כבני משפחה מטפלים צריכים להיות משועבדים לחלוטין לכיוון אחד. זה דבר אחד. דבר שני, שכולנו התייחסנו לזה, גם בפתיחה, גם דוקטור שאולוב, גם הג'וינט שקיבל את המשימה הגדולה הזאת, הדבר השני המאוד מאוד חיוני, אנחנו יכולים לחסוך הרבה מאוד כאב והרבה מאוד תסכולים והרבה קרע במשפחה, אם אנחנו ניתן בצורה מושכלת, מסודרת, איטית, הנחיות מקדימות. אם אנחנו רוצים שבני המשפחה שלנו לא ייפלו בגללנו, לא יהיו נבוכים, לא ידעו מה לעשות ואיך לעשות, אנחנו צריכים לעשות בני משפחה, כלומר כבני משפחה, קודם כל על עצמנו, הוראות מקדימות. אני כאן מעלה דף של צוהר, של הוראות מקדימות, שאני חושב שהוא אולי היחידי שקיים היום, לא ההוראות עצמם, אלא הם שאלות ותשובות, כן? מה זה מסמך הנחיות מקדימות? איזה אפשרויות קיימות? האם ההלכה, האתיקה, האנושיות ממליצה לעשות את זה? האם החתימה על הנחיות מקדימות מותרת? האם יש בזה פתיחת לשטן? איך עושים את זה בפועל? למה כדאי להתייעץ? מה זה מינוי מיופה כוח רפואי וכדומה? כמובן כל לחיצה כאן פותחת הערות והפניה ומהם ערכי היסוד ועוד כהנה וכהנה. אני נותן את זה רק כדוגמה כדי להבין איזה אפשרויות קיימות בפנינו כדי שלא יהיה, כדי שאנחנו נפתור בעיות, לא נפתור, נקל על בעיות מראש. כי כמו שאמר גם דוקטור שאולוב, צריך לזכור שאנחנו צריכים לחשוב גם על המצב שאנחנו אולי ניפול ועל היום שאחרי. כדי שהמשפחה לא תיקרא, זאת המלצתי להיכנס גם עשרות שנים קודם, הן להכרה אתית, רגשית, רפואית, שאנחנו צריכים לחלק כוחות, והאנרגיות שלנו צריכות להיות לכיוונים שונים, והן ככל שניתן שידעו את הרצון שלנו, לשאול את הרצון כמובן של ההורים לפני שהתקשורת איתם תהיה בלתי אפשרית וכדומה, אלה, כפי שאמרתי, עשרות שנים לפני. אבל באמת, כפי שאמרת, אנחנו צריכים לקבל החלטות. למה אנחנו צריכים לקבל החלטות? כלומר, מה השתנה? צריך לדעת שבעשורים האחרונים השתנו כמה דברים מאוד מאוד מהותיים, ואני אמנה אותם בקצרה. א', הרפואה מוצלחת. הרופאים טובים. ובשל העובדה הזו, יש עלייה בתוחלת החיים. יש יחסי גוף ונפש מתפצלים. יותר בני אדם, הגוף שלהם בסדר גמור, אבל התודעה דמנטית. יותר בני אדם, הגוף קורס והתודעה בסדר גמור. וכמובן כל מיני מצבי ביניים. יש המון הכרעות שהרפואה יכולה לעשות המון דברים. החברה הישראלית ראתה את זה בסיפור אריק שרון. אז יש עלייה ענקית בכמות ההכרעות. 2, השתנה משהו באתיקה הרפואית, משהו דרמטי באתיקה הרפואית. והוא, האוטונומיה של החולה היא והבחירה, ולכן פונים ושואלים אותנו. אני בכוונה מראה כאן לשנייה את שבועת הרופא מז'נבה 1948. תקראו אותה ברפרוף, כתוב בה הכל, חוץ מדבר אחד. אני אשאל את החולה מה הוא רוצה שיעשה בו. ואכן בעבר אף אחד לא שאל. היום שיננית לא תיגע בנו, בלי חתימה על הסכמה מדעת. אז מרגע זה והלאה, כאשר בני המשפחה שלנו לא מסוגלים להגיד את מה שהם רוצים, אז מטבע הדברים השאלה מופנית אלינו. זה לא פשוט שהיא מופנית אלינו כבני משפחה מטפלים. א', בחוק זה לא כתוב, אבל מעבר לזה, אנחנו עם אמוציות, אנחנו להגיד, לא להנשים את אמא, זה כמעט בלתי אפשרי, או כל מיני הכרעות כאלה שאנחנו צריכים לקבל. אבל זה המצב.
וזה שינוי מאוד מאוד גדול. 3, זה באמת הגילוי הזה של המושג רפואה פליאטיבית, ואני רוצה לומר את הדברים של פרופסור שאולוב בסגנון שלי. צריך באופן עמוק לשנות את היחס לטיפול פליאטיבי, את התודעה, את התגובה האוטומטית. ואכן, כמו שאמר דוקטור שאולוב, אנשים סבורים בטעות שטיפול פליאטיבי הוא טיפול הכנה למוות. לא נכון. טיפול פליאטיבי משמעותו הכרזה, או הכרעה, סליחה, שמעכשיו והלאה במקום הראשון של יעדי הטיפול, איכות החיים של המטופל. שלא יהיו לו כאבים, שהוא יוכל ללכת לחתונה של הנכדה, שהוא יתקשר ככל שניתן, שהוא יקבל נתייחס אליו כאדם וריפוי בעיסוק וכדומה. זאת ההכרעה, וכמו ששוב, אני חוזר במילים אחרות על דברים שאמר פה דוקטור שאולוב. הרבה פעמים טיפול פליאטיבי בכלל מטיב גם את מצבו הרפואי, אבל סדר המטרות השתנה. ולא רק זה, אז צריך קודם כל לשנות את התודעה מה זה טיפול פליאטיבי, וגם את התפיסה השגויה שכאילו טיפול פליאטיבי, סליחה, אסור על פי ההלכה. זה לא, סליחה, איכשהו ברכה לי פה, הנה, כן? ההנחה מוטעית, כי ההלכה היהודית מחייבת טיפולים מצילי חיים במחזורים אינסופיים. טיפול פליאטיבי הוא אמנם בראש ובראשונה במטופל, אבל גם בנו. גם אנחנו צריכים טיפול, ובעיקר מה שלמדנו בפעילותנו בפרויקט שלנו שמיד אני אציג אותו, בקיצור כמובן, זה העובדה שיש חשיבות ענקית שהמשפחה תעבוד ביחד, תקבל החלטה אחת. גם בשל העובדה שהיא בדרך כלל טובה, זו החלטה יותר טובה שהיא באה מכיוונים שונים, גם בשל העובדה שהצוות הרפואי מקבל מענה, מה לעשות? וגם כדי שהמשפחה לא תיקרע אחרי 120 שנה, שזה יטען, ויתרנו עליו מוקדם מדי, וזאת יטען, סתם התעללנו בו, והמשפחה תיקרע. ולכן יש חשיבות לבני משפחה מטפלים לטפל. ובעניינים האלה לקבל ייעוץ. זאת בעצם הסיבה שהקמנו אותה, אני כמובן מקצר את הפרויקט הזה, שנקרא צוהר עד 120, שהוא בעצם פרויקט ייעוצי, אתם יכולים לראות את הקו החם שלנו מאחוריי, כדי לבוא ולומר לבני משפחה מטפלים, יש עם מי להתייעץ, אם אתם מבקשים ייעוץ שמשלב אנושיות, אתיקה, חוק, הלכה, וכמובן לאור המצבים הרפואיים. עכשיו, הדבר המרכזי שאני לא אתחיל כרגע על הרקע ובעקבות מה, ומהם השאלות שבדרך כלל הם מלמין, האם מותר להשתמש במשככי כאבים בטיפול פליאטיבי, אם יש חשש שהם יקצרו את החיים, ועד השאלות הקשות ביותר של הזנה, אבל הדבר, אני ממש מקצר מאוד מאוד כדי להגיע לעיקר. יש לנו קו חם, שהסטארט-אפ המיוחד שלו, זו העובדה שהמוקד בו עובד 24/6, כי בדרך כלל לא צריך אותו 7, אם יצטרכו 7 הוא יעבוד 7, והוא משפחות שהן מבקשות ייעוץ, מקבלות צוות של רב ועובדת סוציאלית, ביחד. בשל העובדה שכפי שאמרתי מקודם, יש תפקיד מאוד גדול, לא רק ייעוץ הטכני, מה לעשות, כן, מותר, אסור וכדומה, אלא רב כמובן שמומחה בעניין, שעבר השתלמות בכל הנושא של טיפול לקראת, במצב של עולם פליאטיבי, ועובדת סוציאלית שעובדת איתו ביחד עם הרב, כדי לעבוד עם המשפחה ולקחת את כולם ביחד. יש לנו אתר ענק של מידע בתחומים האלה לבני משפחה מטפלים. אנחנו עובדים כרגע על חוברת על דמנציה, יש לנו השתלמויות, מפגשים דיגיטליים כמו שקוראים פה, הכל כדי שאנשים ידעו שהם לא לבד בהכרעות האלה ובמציאות הזאת. וגם כאן יש חשיבות מאוד גדולה
לשנות תפיסות, אה, תפיסות שגויות. אני רק אקרא דוגמה אחת של הרב משה פיינשטיין, אני מניח שהוא מוכר לחלק מהצופים, גדול רבני ארצות הברית במחצית השנייה של המאה ה-20. פוסק הדור, אפשר לומר, בארצות הברית. והוא כותב כדבר פשוט, אם נזדמן שאפשר להאריך חיי החולה, אבל לא ייתנו לו אריכות שנים רגיל, כלומר, זה לא ריפוי, אנחנו לא הולכים לקראת ריפוי, אלא סתם למשוך, ואין ידוע רפואה, אף לא להקל מהייסורים, שעל כאין זה, כלומר במצבים כאלה, ניחא להו לאינשי, נוח להם לבני אדם, יותר אף למות מלחיות חיי ייסורים כאלו, מסתבר לכאורה שאין מחויבים לרפאות חולה כזה, כשאינו רוצה בענייני רפואה כאלו שמאריכים חייו בחיי הייסורים כאלו, ואם אנחנו לא מסוגלים לדעת את רצונו, ואף בסתמה, כשלא שייך לידת דעת החולה, יש לתלות שיש מצבים שאין החולה רוצה ולקח חיוב לרפאותו. אנחנו מכירים את זה כל כך משיח שמתרחש בבתי חולים, בהכרעות כאלה לקראת סוף החיים, כאשר אנחנו שואלים את המשפחה, מה אתם רוצים שיעשה לחולה? והם אומרים, הכל, כל דקה איתנו, זה חשוב לנו. אז אנחנו שואלים, אם חס וחלילה, אתם תהיו במצב הזה, מה הייתם רוצים? והתשובה שלהם, תנו בשקט, להיפרד מן העולם, אל תתנפלו עלינו. אז למה לאבא כן ולכם לא? כי אנחנו רוצים שיהיה לנו מצפון שקט שעשינו הכל. אז למי אתם דואגים? לכם או לא? ודו שיח כזה, ברגע שאתה מבין את הסיטואציה, אנחנו מבינים שהתמונה היא כמובן הרבה יותר עשירה ומורכבת וכדומה. אאסוף את דבריי, ואז כמובן, אם נרצה, נמשיך בשאלות, תשובות או דברים מעין אלה. שני דברים עיקריים ביקשתי לומר הערב. הדבר האחד הוא שבני משפחה מטפלים, הם נמצאים במסע ארוך, והם צריכים לדעת שכמובן הדילמות המעשיות, ההלכתיות, האתיות, הנפשיות, הרגשיות, הן ארוכות, וההלכה מכירה בחשיבות שלהם, אבל גם מכירה בזכות, ולדעתי אפילו בחובה, של בני משפחה מטפלים, לטפל בעצמם, ולזכור שהם לא יכולים להישאב רק לדבר אחד, שיש להם משפחה, עבודה, אבל בעיקר יש להם גם את עצמם, וזו האתיקה והרגש הנכון והאנושיות הנכונה וכדומה. כמובן במסגרת זו מאוד כדאי, כבר שמתגלים הסימנים הראשונים, וכמובן אפילו עוד קודם, שהרצון שלנו או שהרצון של ההורים שלנו יהיה ידוע, כדי שנוכל לעשות את מה שהם רוצים, כדי שאנחנו לא נתווכח בינינו מה לעשות, כדי שלצוות הרפואי תהיה הדרכה וכדומה וכדומה וכדומה. זה מוקד אחד שיכול להתרחש עשרות שנים לפני שאנחנו נמצאים שם. אבל הדבר השני, יש הכרעות שצריך לקבל, ושתי הכרעות המרכזיות עמדו במוקד דבריי, שהן לגיטימיות, הן נכונות כשמגיע הזמן, לא לפני. האחד, הכרה במה זה טיפול פליאטיבי, וכמה הוא חשוב, וכמה הוא נכון, וכמה הוא אנושי, וכמה הוא באמת עושה את הדבר הנכון. זה המושג אחד. והדבר השני, הוא העובדה שגם בהכרעות ממש לקראת סוף החיים, עם כל האמוציות, ועם כל הקושי, ועם כל הפחד, ועם כל המצפון, ועם כל זה, צריך לזכור שצריך לקבל את ההחלטות לטובת המטופל. לא אנחנו עומדים במוקד, אלא טובת המטופל, וגדולי הפסיקה, גדולי האתיקה, וגדולי החוק, וגם כל האנשים והאנשים הטובים שעוסקים בענייני טיפול, ושעוסקים בענייני בני משפחה מטפלים, יאמרו לכם שיש שלב שהדבר הנכון לעשות
ולהיפרד בטוב, ולא לעשות את מה שלא ניתן לעשות. כמובן, צריך להיזהר שזה לא יהיה דקה אחת קודם, אבל גם לא דקה אחת מאוחר. אני רק אסיים בכך שבדיוק בגלל הדברים האלה הקמנו את צוהר עד 120, אפשר לפנות אלינו דרך הקו החם, אפשר לפנות אלינו דרך האתר, ואנחנו כמובן בחינם, ללא כל תשלום, ובכל מקום בארץ ובכל שעה, ואנחנו עושים כמיטב יכולתנו ללוות את יקירינו, את יקירכם, בהחלטות ובהכרעות הקשות האלה, כדי לאפשר את ההתייחסות הנכונה ואת הרצון הנכון ואת האנושיות והמוסר וההלכה והחוק והרפואה והכל ביחד, הראויים כחלק מכבוד האדם ואהבתנו אליו. תודה רבה. תודה רבה הרב שרלו על הדברים החשובים והמשמעותיים כל כך. אני חושבת שדרך הדברים שלך מאוד מאוד מתחדד כמה האתיקה וההלכה היהודית מכוונת לנפש האדם, וכשמדברים על נפש האדם זה גם האדם המטופל וגם בני המשפחה המטפלים. אז זה באמת מאוד מאוד משמעותי. אני אגיד עוד ככה כמה משפטים ואז אנחנו נשמח לפתוח לשאלות. אז אני חושבת שבאמת גם דוקטור שאולוב וגם הרב שרלו בעצם התייחסו להזדמנות שהטיפול הפליאטיבי נותן. זאת פשוט צומת שיש בה הזדמנות כדי להטיב, כדי לתת איכות חיים יותר טובה, גם לאדם עצמו, גם למשפחה, וגם נזכיר שמדובר גם על הזמן שהאדם חולה וגם משמעויות שיש אחרי 120. כפי שהוזכר באתר של צוהר יש התייחסות באמת עם שאלות מאוד מאוד ברורות ומדייקות לגבי הנושא של ההחתמה על הטפסים השונים. אני אגיד שיש מספר טפסים שונים בנוגע להכוונה על טיפול בתקופת הזקנה. אני מתייחסת כרגע כי אנחנו שירות של בני משפחה מטפלים לתושבים ותיקים. אני אולי אזכיר רק ממש במילה על כל טופס וטופס, אבל אני אגיד שאנחנו מניסיוננו ברור לנו שצריך להעמיק ולבדוק מהם הטפסים הנכונים לכל אדם ואדם, לכל מצב ומצב. אז אני רק אומרת את זה בכותרות, וכפי שאמרתי, אנחנו נשלח לכל מי שנרשם, וגם מי שלא נרשם ומעוניין לקבל את המידע, את פרטי ההתקשרות גם של המרפאות הפליאטיביות של 4 קופות החולים, שעובדות גם חיבור עם בתי החולים, ובאמת אנחנו חושבים שיש הרבה מאוד שותפים להתלבטויות, להתייעצויות, אז במקביל באמת גם לאפשרות להתייעץ בענייני אתיקה, בענייני קבלת החלטות עם צוהר, אפשר גם להתייעץ עם הגורמים הרפואיים, וכמובן זה משלים ולא סותר אחד את השני. אני רוצה מאוד מאוד להודות לכם, לכל השותפים. אני חושבת שהשותפויות האלה באמת מאוד מאוד מקדמות ונותנות את הסיוע למטופלים ולבני המשפחה המטפלים. תודה רבה רבה לכם, דוקטור שאולוב, הרב יובל שרלו, הרב ירון מושקוביץ וכל השותפות בעיריית ירושלים.